אתם מאזינים לפשוט עברית עם עומר גלילי. שלום לכם, מאזינות ומאזינים יקרים. מה הולך? איך אתם מרגישים? אני מקווה שאצלכם הכל אחלה, ושעובר עליכם שבוע מצוין. אז ברוכים הבאים לפרק מספר 42. והיום אנחנו ממשיכים עם הפינה שלנו, חדשות בעברית. כמו שאתם כבר בטח יודעים, בפינה חדשות בעברית, אנחנו לוקחים 3 כתבות מעניינות, שעוסקות בסיפורים שקרו בזמן האחרון, ומדברים עליהן בעברית. גם הפעם הבאתי לכם 2 כתבות מרחבי העולם, ועוד כתבה אחת מישראל. אז על מה נדבר היום? נתחיל מבעל מסעדה בכפר קטן בסין, שממש לא רצה להתפרסם, אבל סרטון קצר ברשת החברתית הפך אותו לאטרקציה הכי גדולה באזור. משם נעבור לבחורה אמריקאית שהחליטה לחפש בעצמה את היהלום לטבעת האירוסין שלה. ונסיים עם מקרה קשה שקרה בישראל. מקרה שגרם להמון אנשים להשתמש בקוד ישן כדי לפרסם באינטרנט שם שאסור לגלות. אז כמו שאתם רואים, הולך להיות לנו פרק סופר מעניין. אבל לפני שנתחיל, אני רוצה לדבר רגע על משהו שקשור גם אליכם. אם גם אתם מבינים מצוין את מה שאני אומר, אבל כשמגיע הרגע שלכם לדבר, אתם נתקעים ומתקשים למצוא את המילים הנכונות, אז תדעו שאתם ממש לא לבד. זה קורה להמון אנשים, ובדיוק בגלל זה אני רוצה להזמין אתכם להצטרף אליי למפגשים הקבוצתיים שלנו, שפתוחים למנויים בלבד. מי שמנוי לפודקאסט מקבל גם טרנסקריפט מלא של כל הפרקים, וגם תרגילים שקשורים ממש לכל פרק. ועוד משהו קטן. אם אתם אוהבים את הפודקאסט ומרגישים שהוא עוזר לכם ללמוד עברית, אז יש כמה דרכים פשוטות לעזור לי להמשיך וליצור פרקים חדשים. אתם יכולים לעקוב אחרי הפודקאסט בספוטיפיי או ביוטיוב, לדרג אותו וגם לתמוך בו ולתרום דרך העמוד שלי שנמצא באינפו של הפרק. ועכשיו בואו תגבירו קצת את הווליום וכנסו לאווירה מעולה, כי אנחנו מתחילים.
תגידו, יצא לכם פעם לשמוע על בעלים של מסעדה שאומר ללקוחות שלו שהאוכל שהוא מכין יכול לגרום לבעיות בבטן? ומה שיותר מוזר זה שדווקא המשפט הזה הצליח להפוך את המסעדה שלו למקום שבאים אליו בכל יום אלפי אנשים. בואו תקשיבו לסיפור הבא שמגיע אלינו הישר מסין הרחוקה. מחוז גואנדונג הוא המחוז המאוכלס ביותר בכל סין. זאת אומרת שגרים בו הכי הרבה אנשים. בשנת 2020, כמות האנשים שנספרה שם הגיעה ל-126 מיליון איש. זה אומר בעצם שחיים שם יותר אנשים מכמעט כל מדינה אחרת בעולם. למעשה, יש היום רק 4 מדינות מלבד סין שגרים בהן יותר אנשים ממה שיש במחוז גואנדונג לבדו. בתוך גואנדונג יש עיר שקוראים לה פושאן. חיים שם רק 9.5 מיליון איש, שזה קצת פחות ממה שיש היום בכל מדינת ישראל. 13 קילומטרים משם, בכיוון דרום-מזרח, יש כפר קטן בשם צ'נקון, ושם גרים בסביבות 5,000 איש. אחד מאותם אנשים הוא לאו מו, או בתרגום חופשי לעברית, הדוד מו. כן, זה לא השם המלא שלו, אלא רק כינוי. מו הוא הבעלים של מסעדה שנקראת העוף בסיר של מו. וכמו שבטח הבנתם, מגישים שם עוף בתוך סיר. באנגלית קוראים לזה hotpot, וזו מנה לחלוקה. זאת אומרת שלא מזמינים אותה לבד, אלא אוכלים אותה בקבוצה עם עוד אנשים. במסעדה של מו מכינים את העוף קצת אחרת. לוקחים עוף שלם, קוצצים אותו לחתיכות קטנות, וזורקים אותו יחד עם כל העצמות לתוך סיר. שם הוא מתבשל בתוך מרק עדין עם קצת תבלינים. מעדן אמיתי. עד לחודש שעבר, כמעט אף אחד מתוך 126 מיליון האנשים שבמחוז גואנדונג לא הכיר את המסעדה של הדוד מו. למעשה, גם כמעט שאף אחד מתוך 9.5 מיליון האנשים בעיר פושאן לא הכיר את המסעדה הזאת. והאמת היא שרק חלק מתוך 5,000 התושבים שחיים בכפר צ'נקון באמת הלך לאכול שם. אבל לדוד מו כל זה בכלל לא שינה. כי בכל בוקר הוא קם, הגיע למסעדה, קצץ את העוף, הרתיח את המרק, שם תבלינים, ופתח את המסעדה
לאותם הלקוחות שבאו לאכול. אבל ביום רביעי, 1 באפריל 2026, כל זה השתנה. באותו יום ביקר במסעדה בחור צעיר שהוא גם בלוגר של מסעדות. למעשה מדובר במישהו די מפורסם, עם יותר מ-18 מיליון עוקבים ברשת החברתית דאווין. דאווין היא בעצם האפליקציה הסינית שממנה התפתחה הטיק טוק שכולנו מכירים. שתי האפליקציות האלה, הדאווין והטיק טוק, שייכות בעצם לאותה חברה סינית, אבל כל אחת מהן פועלת לגמרי בנפרד. הטיק טוק מיועדת לקהל בינלאומי, ודאווין פועלת אך ורק בתוך הגבולות של סין. בניגוד לטיק טוק, דאווין היא פלטפורמה עם המון אפשרויות. לא רק שאפשר לצפות בסרטונים קצרים, אתה גם יכול לעשות קניות, לגלות עסקים, ולהזמין משם כל מיני שירותים, והכל באותה האפליקציה. רק כדי שתקבלו קנה מידה, ותבינו עד כמה דאווין היא ענקית, אז נכון להיום, יש בסין קרוב למיליארד אנשים שמשתמשים בה. ככה שאפשר לומר שזו לא סתם עוד אפליקציה, אלא היא ממש חלק מהיום-יום הסיני. אבל בואו נחזור לסיפור, כי העוף שלנו בסיר כבר מתחיל להתקרר. אז ככה, כמו שאמרנו קודם, ב1 לאפריל נכנס אותו בלוגר למסעדה של מו. וכמו שאתם יכולים לדמיין, הוא עשה מה שעושה כל בלוגר של מסעדות. הוא הוציא את הטלפון והתחיל לדבר אל המסך תוך כדי שהוא מצלם. בשלב הזה, מו, שעמד שם וראה אותו מסתובב ומצלם, אמר לו באופן ספונטני, חצי בצחוק, חצי ברצינות. בבקשה, אל תהפוך אותי למפורסם. אני לא אדע איך להתמודד עם זה. הבלוגר הצעיר התעלם מהאמירה של מו, ופשוט המשיך ללכת עם הטלפון ולצלם. הוא צילם את עובדי המטבח, קוצצים את העופות. הוא צילם את הסועדים שאוכלים יחד מסביב לשולחן. וכמובן, הוא צילם את עצמו, אוכל מהעוף שבסיר, ומספר לכולם מה דעתו. בשלב הזה, הדוד מו קצת איבד את הסבלנות. אז הוא ניגש אל הבלוגר ואמר מול המצלמה שמי שאוכל אצלו במסעדה יכול גם לקבל שלשול. שלשול, וסליחה שאני נכנס איתכם עכשיו לפרטים קצת גרפיים, זה קקי רך ונוזלי, מה שיוצא בדרך כלל כשיש בעיות בבטן. הבלוגר, שקצת הופתע
מהאמירה הישירה של מו, אמר לו משהו כמו, אז בעצם אתה אומר שאם יש לי שלשול, זאת הבעיה שלי? מו, שלא התרגש מהשאלה של הבחור, ענה לו בחזרה. טוב, אם יש לך שלשול, זאת בטח לא הבעיה שלי. וכאן זה כאילו נגמר, כי הבלוגר יצא מהמסעדה וחזר לעיר הגדולה. וגם מו שכח מכל העניין, וחזר לשרת את הלקוחות שלו שחיכו לעוף בסיר. אבל את מה שקרה אחר כך, אף אחד לא יכל לנחש. 刘雨欣这小子最精了，一顿夸还真能把一家好好的店直接干到停业了，这绝对是全网最不想火的老板了。佛山这家藏在村子里的鸡包店。 עוד באותו היום, הסרטון של המסעדה התפרסם ברשת, וזה הפך לתופעה ויראלית יוצאת דופן. השילוב של מסעדה פשוטה באזור לא תיירותי, יחד עם הקסם של מו, שנראה כמו האדם האחרון בסין שמחפש לעשות פרסום לעסק שלו, הפכו את המקום לסנסציה בקנה מידה ענק. בתוך כמה ימים מהרגע שפורסם הסרטון באינטרנט, הוא קיבל מיליוני צפיות ושיתופים, ואז כבר אי אפשר היה לעצור את הטירוף. בכל יום הגיעו לכפר הקטן אלפי אנשים מכל רחבי סין. אותם מבקרים רצו לפגוש את הדוד מו ולטעום מהעוף המפורסם שלו. די מהר התורים למסעדה הלכו והתארכו, וחלק מהאנשים שלא רצו לחכות שעות עד שיהיה להם שולחן, אפילו הגיעו לשם ממש מוקדם, עוד לפני שהשמש עלתה. הכמות העצומה של המבקרים לא נשארה רק בתוך הגבולות של המסעדה. האזור כולו הרגיש את העומס. הדרכים הצרות של הכפר נחסמו בפקקים ארוכים של מכוניות. גינות וגם שדות פרטיים הפכו למקומות חנייה. ערימות של זבל ולכלוך התחילו להצטבר בכל מקום. וכמובן שחלק מהאנשים שעמדו בתור לא התאפקו, והלכו לעשות את הצרכים שלהם, זאת אומרת, את הקקי והפיפי שלהם, בכל מיני פינות באזור. וכך קרה שבבת אחת, כפר קטן ושקט, פתאום מצא את עצמו עם כזה עומס, שהוא בכלל לא היה מוכן אליו. עכשיו, בכל מקום שאני מכיר, אם דבר כזה היה קורה, כל התושבים ישר היו רצים לעירייה או למשטרה, ומגישים תלונה כנגד הבעלים של המסעדה. הם היו אומרים שזה פוגע להם באיכות החיים, ודורשים לקבל פיצויים, או אפילו
לסגור לגמרי את המסעדה ולהעביר אותה למקום אחר. אבל בכפר של מו זה לא מה שקרה. בתוך זמן קצר מהרגע שהאנשים התחילו להגיע, כל הכפר בא לעזור. הם הפכו אזורים ריקים ליד המסעדה לחניונים למכוניות. הם שמו ברחבי הכפר שירותים ניידים, והקימו אזורי המתנה מסודרים כדי לנהל את התורים הארוכים של האנשים. בנוסף לזה, כדי לעזור קצת לאותם אנשים שמחכים המון זמן בתור, הם בנו סככות של צל, וגם חילקו מים ותה, ואפילו קצת אוכל, כדי שמי שהגיע ממש מרחוק לא יהיה רעב. וזה לא נגמר פה, כי גם המועצה האזורית החליטה לנצל את ההצלחה של המסעדה ולהציע לאנשים גם אלטרנטיבות אחרות. המטרה שלהם הייתה לא רק לפזר את העומס, אלא גם להפוך את האזור כולו ליעד קולינרי. ואפילו הדוד מו בעצמו הלך ואמר לתקשורת שלא יגיעו רק אליו, ושיש עוד הרבה מאוד אוכל טוב באזור. עכשיו, ברור שמדובר בטרנד, ושעם הזמן, כמות המבקרים במסעדה של מו בטח תתחיל לרדת. אבל מבחינתי, יש בסיפור המקסים הזה שני דברים מרכזיים שאפשר לקחת. דבר ראשון, בעולם שלנו, שמלא ב-AI ובפרסומות ושטויות, אנשים עדיין תמיד יעדיפו את מה שמרגיש אותנטי. עובדה שעשרות אלפי סרטונים על מסעדות בסין לא הצליחו להגיע לאותו אפקט מטורף כמו כמה משפטים של אדם רגיל שפשוט נאמרו בכנות, מבלי רצון להתפרסם. ודבר שני, לא פחות חשוב, זה הפרגון, גם של המבקרים וגם של התושבים. אם גם אנחנו נוכל ללמוד מהסיפור הזה, ובמקום להתעצבן ולקנא כשהשכן שלנו מצליח, וזה יכול להיות גם עסק או כפר קרוב, פשוט ננסה לפרגן, לעזור ולשתף פעולה, אז לא רק שנהיה אנשים טובים יותר, אלא כולנו גם נוכל ליהנות מההצלחה אחד של השני. ונעבור לכתבה הבאה. מה הייתם עושים כדי למצוא את טבעת האירוסין המושלמת? יש מי שהיה נכנס לחנות תכשיטים, ופשוט בוחר את הטבעת הכי יפה שהוא רואה. אחרים היו משקיעים ימים בלקרוא ביקורות, להשוות מחירים וללמוד על יהלומים כאילו שהם עומדים להיות גמולוגים מקצועיים. יש כאלה שהיו טסים
למדינה אחרת, או מזמינים טבעת בעיצוב אישי. אחרים דווקא היו מבקשים את הטבעת שעוברת במשפחה מדור לדור. טוב, כמובן שיש גם את אלה שלא אוהבים טבעות, או שזה לא חשוב להם. אבל יש כאלה שלוקחים את העניין הזה צעד אחד קדימה, או אם אפשר לקרוא לזה, קפיצה אחת ענקית קדימה. בואו תקשיבו לסיפור הבא. עבור מישר פוקס, יועצת אסטרטגיה, בת 31, מהעיר ניו יורק, החיפוש אחרי טבעת אירוסין הפך למסע יוצא דופן. מישר רצתה טבעת אירוסין עם יהלום, אבל מבחינתה זה לא היה רק עניין של יופי או סמל לאהבה. היה לה חשוב שהיהלום על הטבעת יהיה נקי מבעיות אתיות. רגע, אבל מה הקשר בין בעיות אתיות לטבעת יהלום? אז ככה, בעולם היהלומים יש מושג שנקרא יהלומי דמים. יהלומי דמים אלו יהלומים שהוצאו מהאדמה באזורים שיש בהם סכסוך. זאת אומרת, אזורים שיש בהם סוג של קונפליקט. באזורים כאלה, תנאי העבודה של האנשים שעובדים במכרות הם קשים מאוד, והיהלומים עצמם עוזרים גם למימון של מלחמות ולסוגים שונים של פשיעה. במילים אחרות, מאחורי היהלום הנוצץ והיפה שנמצא בחנות, יכול להסתתר סיפור ממש לא טוב, שאם היית יודע אותו, אז כנראה שלא היית רוצה לקנות את היהלום הזה לאשתך לעתיד. אז נכון, היום יש כל מיני מנגנונים בינלאומיים שאמורים למנוע ולצמצם את התופעה הנוראית הזאת. אבל גם השיטות האלה הן לא מושלמות. זה בגלל שלא כל המדינות שמייצרות יהלומים נבדקות באותה המידה. וגם לא כל סוחר יהלומים באמת נותן לך את כל המידע לגבי היהלום שהוא מוכר. ובסוף, כמו תמיד, אתה צריך לסמוך על אחרים. והשאלה היא, עד כמה באמת אפשר לסמוך כשכל כך הרבה אנשים וכל כך הרבה כסף מעורבים בסיפור. מישר פוקס לא רצתה לקחת את הסיכון הזה. היא רצתה לדעת בדיוק מאיפה מגיע היהלום שלה, ומה הוא עבר בדרך. ואז עלתה לה מחשבה די משוגעת. אם היהלומים מגיעים מהאדמה, אז למה שהיא לא תמצא אחד כזה בעצמה? עכשיו, פה חשוב לדעת משהו על יהלומים. הקטע הוא שכמעט בשום מקום בעולם
אין מכרות יהלומים ציבוריים. אתה לא יכול פשוט לטוס לאוסטרליה, לסיביר, או לאיזו מדינה באפריקה, ולהגיד שם שאתה רוצה להיכנס לתוך מכרה ולחפש יהלום. זה לא עובד ככה. והסיבות לזה קשורות לאופן שבו כל תעשיית היהלומים פועלת. דבר ראשון, קריאת יהלומים מודרנית זה סיפור יקר, שמצריך הרבה מכונות וכלי עבודה כבדים. שלא לדבר על ביטוחים ולוגיסטיקה והמון עובדים שנמצאים בכל יום בסכנת חיים. דבר שני, התחום של קריאת היהלומים הוא סוג של מונופול. 98% מכל היהלומים הטבעיים שנמכרים היום בעולם מגיעים רק מ-11 מדינות. ומי שאחראי להוציא מהאדמה כמעט את כל היהלומים האלה הן רק 4 חברות בינלאומיות. זה הכל. 4 חברות בעולם אחראיות על כמעט כל היהלומים הטבעיים שיש בשוק. אבל להפתעתה של מישר, המקום היחיד בעולם, כן, היחיד בעולם, שבו כל אחד יכול להגיע ולחפש יהלומים, נמצא לא מאוד רחוק מהבית שלה. בתוך ארצות הברית ממש. ולמקום קוראים Crater of Diamonds State Park, והוא נמצא במדינת ארקנסו. רק 3 שעות טיסה מהעיר ניו יורק. פארק היהלומים הוא מקום די גדול, ונמצא באזור שפעם היה בו פתח של הר געש, וולקנו. בחלק קטן מהפארק יש שדה פתוח, שבו המבקרים יכולים לחפור בעצמם ולחפש יהלומים שנמצאים באדמה. מאז 1906 נמצאו בפארק יותר מ-75,000 יהלומים. היהלום הגדול ביותר שנמצא שם נקרא אנקל סם, והוא גם היהלום הגדול ביותר שנמצא אי פעם בארצות הברית. אבל רגע, איך בכלל עובד המכרה הזה? אתה פשוט מגיע לשם ומתחיל לחפש יהלומים? אז ככה, קודם כל, אם גם אתם רוצים לבקר שם, חשוב שתדעו שצריך לשלם דמי כניסה. מחיר הכניסה לפארק למבוגר הוא $15, ולילד $7. בפארק יש גם מרכז מבקרים עם הסברים על המקום, ואפשר לעשות שם טיולים רגליים. אבל אם אתם רק בקטע של חיפוש יהלומים, אז תדעו שאתם יכולים להביא ציוד מהבית, או לזכור ציוד במקום. כמובן שכדי לחפש את היהלומים, אתם חייבים להשתמש
אך ורק בכלים ידניים, כמו עת חפירה, דלי ומסננת, ואסור לכם להשתמש בכלים חשמליים, או כאלה שיש בהם מנוע. והקטע הכי כיפי בפארק היהלומים הוא שזה בילוי ממש לכל המשפחה, וכולם מחפשים אחד ליד השני. והקטע הכי טוב זה שאם אתה מוצא יהלום, אז הוא שייך רק לך. אבל שנייה. לפני שאתם מתחילים לחלום ולפתח ציפיות, כדאי שתדעו שלמצוא יהלום בפארק זה לא דבר כל כך נפוץ. בכל יום מבקרים בפארק כמה מאות אנשים, ורק אחד או שניים מתוכם באמת מוצאים יהלום. ואם נמשיך קצת עם הסטטיסטיקה, אז כדאי שתדעו שבכל שנה רק 12 יהלומים באמת עוברים את הגודל של קרת אחד. הרוב הגדול שנמצא בפארק הם הרבה יותר קטנים. אז עכשיו, אחרי שאנחנו יודעים את כל זה, אפשר להגיד שמישר לקחה על עצמה הימור די רציני. אבל מישר היא יועצת אסטרטגיה, וכדי להגדיל את הסיכויים שלה, היא החליטה לקחת חודש שלם של חופש מהעבודה. אז היא נפרדה מהחבר שלה, וטסה עד לארקנסו. היא שילמה על מקום לישון, על ארוחות, וכמובן $15 ליום בשביל להיכנס לתוך הפארק. ואז היא לקחה עת חפירה ומסננת, והתחילה לחפש באדמה במשך שעות, יחד עם מאות אנשים אחרים. ביום האחרון, אחרי חודש של חיפושים, מישר ראתה פתאום נצנוץ קטן ליד הרגל שלה. בהתחלה היא חשבה שזאת טיפה של טל שמבריק על האדמה. אבל אז, כשהיא התכופפה ונגעה בזה, היא הבינה שזו לא טיפה של מים, אלא משהו אחר. היא הרימה את האבן הקטנה והנוצצת, והביאה אותה למשרדים של הפארק. ושם אישרו לה שזה באמת יהלום. יהלום במשקל של 2.3 קרת. אחד הגדולים ביותר שנמצאו שם במהלך השנה. כשמישר הבינה מה יש לה ביד, היא ירדה על הברכיים וצחקה ובכתה בו זמנית. זה היה רגע אחד שסיכם בשבילה כמעט חודש שלם. חודש שלם של עבודה קשה, חום כבד ועייפות מצטברת. כי אולי כל המסע הזה לא היה באמת על מציאת יהלום לטבעת אירוסין, וגם לא על שאלות שקשורות לאתיקה, אלא על משהו עמוק יותר, על הרצון לעשות דברים בדרך שלך, ולהשיג משהו שבאמת יש לו ערך. ערך שלא נמדד בכסף וקרת, אלא בתהליך ארוך שעברת
במשך ימים עם עצמך. ונעבור לכתבה האחרונה. Upon the field where shadows creep, a night arose from dreams so deep. אקרוסטיכון הוא סוג של כתיבה. כשכותבים באקרוסטיכון, לוקחים את האות הראשונה של כל שורה, מילה או פסקה, וכשמחברים אותן יחד, מתקבלת מילה או משפט עם משמעות חדשה. הראשונים שהשתמשו בזה היו היוונים, ואחר כך זה הגיע גם לימי הביניים. שם השתמשו בזה כדי לקשט שירים, או כדי להסתיר כל מיני רעיונות בתוך הטקסטים. היום, בניגוד לפעם, כבר לא כל כך משתמשים באקרוסטיכון. ואם נתקלים בזה, אז בדרך כלל זה קשור למשחקי מילים, או לברכות של יום הולדת. אבל בשבועות האחרונים בישראל קיבל האקרוסטיכון חיים חדשים, וכל הרשת החברתית בארץ הייתה מלאה בזה. הכל התחיל בשנת 2022, כשבחורה בשם שיילי עטרי פנתה למשטרה. שיילי הגיעה למשטרה כדי להגיש תלונה על אונס שלטענתה היא עברה 10 שנים קודם לכן. בעקבות התלונה שלה נפתחה חקירה נגד חשוד, ובמקביל, זאת אומרת באותו הזמן, בית המשפט החליט להוציא צו איסור פרסום על השם שלו. צו איסור פרסום אומר בעצם שאסור לפרסם את שמו של החשוד, או כל פרט אחר שמאפשר לזהות אותו. בשלב הראשון, התלונה של שיילי על האונס כמעט שלא הייתה ידועה לציבור הרחב. אבל עם הזמן, הסיפור שלה התחיל להתפרסם. ותוך כדי הפרסום הזה, התחילו לעלות לא מעט שאלות לגבי האופן שבו התיק טופל, ומדוע אותו חשוד באונס עדיין מסתובב חופשי, ואסור להגיד את השם שלו. ניסיתי בהתחלה להמשיך כרגיל, לא הצלחתי לנגן יותר, לא הצלחתי לכתוב כי לא רציתי לדבר על המקרה הזה. עזבתי את רימון ועזבתי את הדירה גם. ב4 בדצמבר 2025 שודרה בטלוויזיה בישראל תוכנית תחקירים שעסקה בסיפור. בתוכנית הופיעה שיילי עטרי בפעם הראשונה בפנים גלויות. זאת אומרת שראו אותה בצורה מלאה, בלי טשטוש של הפנים ובלי להסתיר את הזהות שלה. שיילי דיברה למצלמות באופן גלוי על זה שהיא נפגעה מינית, ועל כל מה שהיא עברה מסביב לפרשה. בעקבות אותה כתבה בטלוויזיה, החליטה המשטרה לפתוח מחדש את החקירה. אבל למרות זאת, צו איסור הפרסום
על שמו של החשוד נשאר בתוקף. בתוקף זה אומר שהצו של בית המשפט לא בוטל ולא שונה, ועדיין חייבים לציית לו. בשלב הזה, הסיפור של שיילי עבר אל הרשתות החברתיות, והפך לוויראלי. הרבה מאוד אתרים וקבוצות פייסבוק התחילו לכתוב על הנושא, ולתת רמזים ורעיונות על מי זה אותו אדם שלכאורה אנס את שיילי, מבלי לעבור על החוק כמובן. זמן קצר לאחר מכן, הצטרפה לסיפור עוד בחורה, שסיפרה שגם היא נפגעה מאותו אדם. כמו שיילי, גם היא בחרה להופיע מול המצלמות בפנים גלויות, עם השם האמיתי שלה. שנייה שגיליתי שהבן אדם שתקף את שיילי עטרי זה הבן אדם שפגע בי, היה לי ברור שאני אשב פה היום ואני אעשה הכל כדי לוודא שאף אחת לא תעבור מה שאני עברתי. הרעיון של נעמה שחר כאן באולפן שישי בחדשות 12, בו סיפרה על התקיפה המינית שעברה על ידי מי שחשוד באונס של שיילי עטרי, עורר גל מחאה ציבורית רחב ברשתות. העדות החדשה של נעמה שחר, המתלוננת השנייה, שינתה את התמונה. כי פתאום כבר לא היה מדובר רק על מקרה של אונס אחד, אלא על האפשרות שיש כאן מקרים רבים. בשלב הזה נכנסה לתמונה גם יוזמה ישראלית שנקראת הבושה עוברת צד. הרעיון מאחורי היוזמה הזאת הוא בעצם לחשוף ולגלות את השמות של מי שפוגעים בנשים, כדי שגם הם ירגישו לא נעים, כדי שגם הם ירגישו את הבושה. אחת הדרכים לפרסם את השם של אותו בחור מבלי לעבור על צו איסור הפרסום הייתה השימוש באקרוסטיכון. אנשים בעצם כתבו טקסט רגיל בין כמה שורות, אבל אם לוקחים את האות הראשונה בכל שורה, מקבלים את השם שאסור היה לפרסם. מה שקרה באותו הרגע היה פשוט יוצא דופן, כי מאות אנשים באינטרנט התחילו לפרסם את השם של הבחור באקרוסטיכונים, וכמובן שעוד אלפים רבים שיתפו את אותם הפוסטים. בשלב הזה התחיל בישראל דיון שבעצם לא נגמר עד עכשיו. השאלות העיקריות בדיון נוגעות לשאלה האם זה באמת לגיטימי לעקוף את החוק ולא להקשיב לבית המשפט. וכמובן, השאלה של מה יותר חשוב, הזכות של הציבור לדעת על חשודים שפוגעים באנשים אחרים, או הזכות של אותם החשודים לשמור על אנונימיות, כל עוד הם לא הורשעו בבית המשפט. ובתוך כל זה עלה גם עניין אחר שמבחינתי הוא גם הכי מעניין. הסיפור של השימוש באקרוסטיכון כדי לחשוף שם של מישהו שחשוד באונס, הוא בעיניי סיפור על סולידריות. כי המון נשים וגם גברים הראו שהם
מאמינים למתלוננות, ושהם לא מוכנים לקבל את המצב שבו המערכת המשפטית לא נותנת תשובות אמיתיות, ומשאירה חשודים באונס לא רק חופשיים פיזית, אלא גם חופשיים באנונימיות שלהם. וזה בעיניי משהו שחייבים לשנות. זהו, זה הכל להפעם. אני רוצה לומר תודה לאדם, לדייב ושאול שתרמו לפודקאסט, וגם לומר תודה ענקית למאזין חוסה לואיס, שעוזר לי המון באיך לשפר את הקריינות שלי מול המיקרופון. לפני שנסיים, אני רוצה להזכיר שאם גם אתם רוצים לתרום לפודקאסט, לעשות מנוי, לקבוע שיעורים פרטיים, או בכלל, אתם מוזמנים ליצור איתי קשר דרך הלינקים שנמצאים באינפו. ולסיום, אני רוצה להגיד לכם, המאזינים, המון המון תודה על זה שהקשבתם לי. ואנחנו, כמו תמיד, נתראה בפרק הבא של פשוט עברית.